בגמרא כתוב משפט פשוט. מוציא יקר מזולל כפי תהיה. מוציא יקר מזולל כפי תהיה. אומרת הגמרא, מה זה מוציא יקר מזולל? יקר מתוך זולל, הכוונה היא מוציא טוב מתוך רע כפי תהיה. אומרת הגמרא, זה אותו אחד שהולך ומקרב את בניו של הקדוש ברוך הוא. הוא לוקח בן אדם שלא יודע מה זה שמה ישראל, לא יודע מה זה שבת, לא יודע מה זה תפילין. הוא לא יודע כלום, אתה לוקח את בחורה מסכנה שלא יודעת כלום. שהיא שמה תמונות לא יפות באינסטגרם, ואני יודע, בכל מיני מקומות כאלה. את באה לאותה בחורה במתק שפתיים, במתק שפתיים, לא בכוח ולא לא בכוח השם ולא ברעש השם, לא בכוח. רק במתק שפתיים. ואת מצליחה לשכנע אותה. תקשיבי טוב, בת ישראל יקרה, בבקשה תאמיני למה שאני אומר לך. הלכת במתק שפתיים, דיברת איתה, הליבה שתוריד את התמונה, למה בחורים רואים את התמונה וזה גורם דברים לא טובים. ואותה בת ישראל עם הלב היהודי שלה אמרה, את צודקת, אני מורידה את התמונה. בבקשה ממך, באותו רגע שאותה בחורה הורידה את התמונה הלא יפה, כפי תהיה, אומרת הגמרא, השם גוזר ואת מבטלת. את מבטלת את גזרות השם יתברך באותו רגע שהצלחת לשנות יהודי אחד בסנטימטר אחד קדימה. אם גרמתי עכשיו, אם גרמת ליהודי עכשיו, שיחזור הביתה מחוייך לאשתו כשהוא היה עצבני, ואתם יכולים לעשות את זה. אתה רואה את אחי, החבר שלך עצבני חוזר, צועק בטלפון לאשתך, שב אחי, קנה לו בירה קורונה. לא, תביא לו זול, תביא לו קורונה. שב אחי, אני ואתה עכשיו על בירה, בוא, מה יש לך אחי? מה אתה מתעצבן? מה, הרי אתה בסוף תסבול, נשמה. בינינו אתה תסבול. תצעק. הוא יתבכה, הוא יתעזק ככה, ובסוף אתה תראה אותה בוכה, וזה, ואחרי זה אתה תשאר בחדר אחר באיזה שבועיים גם. ואוכל עוד פעם תאכל סנדוויץ'ים, נשמע, למה לסבור? טוב ערך הפיים, כמה נשימות עמוקות. תרגיע אותו אחי, הוא חוזר הביתה, כפי תהיה. באותו רגע, אתה מברך, אתה מברך יהודי יקר. תברך אותי, תזכור אותי, יגאל שלמה בן מנשה, תברך, תפלל עליי, כי אותו רגע אתה גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים. כי קירבת את הבן שלו, קירבת את הבת שלו, אליו יתברך. אחים יקרים זה עוצמה. בבא סאלי, כדי להיות בבא סאלי, כן? שתבח שמו לעד. לצום עכשיו, לך תצום שבוע ימים, נראה אותך. שיפר תנסה, תודיע לי חיה. איך אפשר? שבוע ימים אתה רק במוצאי שבת מתחיל, ביום שישי אתה בקידוש, אתה שותה פעם ראשונה. תנסה אחי, תודיע לי. ביום שלישי כבר קדיש, אלונקות, אינפוזיות, בלגן. לא מחזיק מעמד, אחי. אני רק יום ראשון כבר מתחיל, רק חושב על זה, אני מעולף. עכשיו אתה רוצה להיות בבא סאלי אחי, לך תתחיל בתעניות, אני יודע לך מתי להפסיק. עוד איזה 40 שנה, 50 שנה ואולי תהיה בבא סאלי. אין סיכוי, חבל לנו על הזמן. אין לנו סיכוי, כזה צדיק יסוד עולם, והוא גוזר, הקדוש ברוך הוא. אומר לך הקדוש ברוך הוא, אבל יש לי קיצור דרך בשבילך. יש לי כביש עוקף. כביש עוקף. לך, לך אחי. תקרב לי את הבנים שלי. שמות תאורות שלי. אור אנחנו מביאים לעולם. אור, אור אמיתי, אור לעם ישראל, אור לגויים, גוי מבין את זה.